כולכם בוודאי זוכרים את היום המיוחד הזה. היום בו התייצבתם לבושים בחגיגיות, ואתם כולכם חדורי עזוז וחדווה. איפה? במשרדי מע"מ. כדי לפתוח תיק עוסק, עוסק מורשה. הרי התיק הזה הוא הדבר היחידי שעומד ביניכם לבין המהלך הכלכלי שיהפוך את חייכם לחלום אחד גדול. אתם מסתכלים האמת על הפקיד קצת בבוז, כי כנראה הוא לא ממש מבין שבזמן שהוא יושב ומחתים אתכם על הטפסים, הוא מחמיץ הזדמנות להחליף מילה או שתיים עם הדבר הגדול הבא. עם תעודת העוסק מורשה ביד, אתם יוצאים לרחוב. האור קורן מפניכם, אתם מאושרים, אתם נוגעים בשמיים. זהו, הגיע הזמן להגשים את החלום. הגיע הזמן שכולם יגלו את מה שאתם כבר מזמן יודעים. זה הזמן שלכם. אוויר בריאות, הליכה זקופה, ישבן קפוץ. בראש מורם אתם אומרים לעצמכם, איך העולם עוד לא מבין את זה? הרי הנוסחה כל כך פשוטה. נכון, עובדים קשה על המיליון הראשון. השני קצת יותר קל, והוא בא קצת יותר בקלות, אבל המיליון השלישי, המיליון הרביעי, המרצדס כבר הרי בחנייה. במיליון החמישי, הרי הווילה כבר באפקה. והמיליון... יובו! טוב, לא הכל בחיים זה כסף. מה, לא? לא?